יש כהנת אחת של צמחי מרפא. כן. יש לה שלושה ספרים. לאשתי יש את כל השלושה ספרים. ברור, זה אותו דבר כמוני, בול. כן? כן. את רוצה לקפוץ אותי אליה? בטח. רוצה? כן. אשתי תהיה מאושרת, אגב. ברור. יאללה. יאללה, בואי. הגענו? לא יודע, לאן שהוא. בואי, צמחים יש פה. אוקיי. הבגדים הנכונים, זה אין ספק. איך אתם נחשים? יש לנו פה דייט איתי מלקטת. אביבית? כן. היי. היי. איך מגיעים בלי להינחש על ידי נחש? אל תדאג, הם לא אוהבים את הצמח הזה, לדגן הזה, קוראים נשרן הדוחן. הם פשוט לא מסמפטים אותו. אין לך מה לדאוג, כי זה נשרן הדוחן. בסדר? היי, אביבית, שלום. היי, נעים מאוד, דודי. מה, התחלנו כבר בנחשים, עוד לא אמרנו שלום. אני גם כש... כן, כולם רוצים לבוא לראות אתכם, זה מדהים. תדעי לך שהנה, למרות שאת מכירה אותה כזמרת, היא נקראת הדוקטור. וואי, עדי. אני לא מהמלקטים, אני רוקחת. אדיר. אני כבר אחרי שזה מגיע למיצוי, כן, כן. אני רק אומר גילוי נאות, אני מפרדס חנה. אז אצלנו, בדיוק, אז אצלנו צמחי מרפא זה לא זר. אוקיי. אני מכיר אנשים בפרדס חנה שמכינים דודורנט מקמומיל. זה לא. אמיתי? זוטה. נכון, הזוט מדהימה הזאת היא מעולה גם לעיכול וגם לנשימה, והיא פשוט אדירה, כבר מרגישים איך היא פותחת. פותחת. אתה מרגיש הכי פותחת? מה אני? הזוטה, אתה מרגיש הכי פותחת. לא, זה צירוף, הכל השתנה לי. טוב, יאללה. בואו לשיח הזה, כי יש כאן פרי יער מדהים שאני רוצה שתתאמו. בטח. עכשיו, הקטע הוא שהפרי יער הזה נקרא, אגב, שחר ארץ ישראלי. לא שוטפים? אתה יכול לשפשף עם היד, אבל אין פה ריסוסים. אם זה גזל עשתה פה פיפי על זה, אנחנו לא... תירק אותם. מה, זה מתוק. לא? לא קיבלת מתוק? קיבלתי אחד לא מתוק. אני אסדר לך אחד מתוק. תגידי, אבל אביבית, יש דברים שצמחים לא יכולים לפתור, נכון? מה, למה אתה מתקבל? יש לי עם אשתי הרבה מאוד ויכוחים, שכאילו שיש דברים, והיא אומרת, תמרח על זה סביון וכאלה וזה. אז יש לנו, את איתי, לא? יש גם רפואה. יש רפואה, ברור. רפואה דחופה. נשברה לך הרגל? לא יעזור סביון. הייתי לכם את הפירות האדומים היפים האלה, קוראים לה קריסה. קריסה גדולת פרי, היא גדלה ליד הבית, גם כן מלאה בויטמין. אוכלים את זה? מה את אוכלת שנייה? היא עוד לא אמרה, זה יוצא שלשולים. הכל טוב, לא, מה פתאום, זה טעים. יש איזה טעם קצת כמו של שסק. ממש מעולה. והוא... כן. כל טוב? טעים לך? כן. הבנתי. לא, זה שזיף עם סיד. נכון? חוויית שזיף עם סיד. ומה עוד? אחרון ודי אולי? לא סיימת, נפל לך. לא, סיימת. טיון דביק, תרגישו כמה הוא בחור דביק כזה, כאילו. נרסוש. אם לאיזה ילד, חס וחלילה. אני רואה לאן זה. יש לו שריטה, ואז הוא ישר רוצה פלסטר. למה? כי הרי פלסטר הוא פותר מלא בעיות. כי פלסטר זה מגניב. תראה מה קרה לה. הנה, שימי דיוויון דביק. לא, אז אני שמה... קיצר, הוא מקווץ. על חתכים? הוא מקווץ. על חתכים, גם על קביעות. יש לו אפקט מקווץ ומחטא. נכון. אהבתי. איך זה נקרא? טיון דביק? טיון דביק. כן, הוא פה בשולי דרכים. אני אקח לי לבית. תחיל אליי. אני ממש... לעבור עם זה במטוס עם יוסי. No, it's like band-aid. Yes. Come to the room. טוב, אביבי, תודה רבה. תודה רבה. היה מדהים ומרתק. תודה רבה לך, אביבית. תודה. בואי נשאיר משהו. אנחנו נמשיך ללקט ללא הפסקה. אודי, אנחנו ממשיכים ללקט שם. מה, לכיוון של האוטו? כן. בסדר? בואי, נעשה עצירה לפני.